יש לאמא יום הולדת ואנחנו רוצים לברך אותה. להיות שמח, מזל טוב לך, תמשיך להיות גדולה ואף פעם אותי קטנה מתוקה. הרבה בריאות, הרבה אושר, אני אוהבת אותך, תמשיכי ככה. מזל טוב, יום הולדת שמח, אני אוהב אותך הכי בעולם, תמשיכי עד גיל 120. את אימא מתוקה ואני אוהב אותך. איזה אוכל אתם הכי אוהבים לבריאות? איזה אוכל אתם הכי אוהבים שאימא מכינה לכם בהצבעה? כן, אלמוג. פסטה עם רוטב וגם פסטה וגם צ'יפס, פסטה גם בלי רוטב וגם נקניקייה וגם... בסדר, תשאירי גם קצת, תשאירי קצת לאחרים. ירקות עם קוסקוס. אוקיי, דניאל, מה אתה? רק ירקות עם קוסקוס. צ'יפס ונקניקייה. אוקיי, אביתר? אביתר, מה אתה הכי אוהב שאמא מכינה לך לאכול? אני הכי אוהב את הפסטקית. אם בצורתי האצבע, אבל אפשר להכניס לתוך האצבע. הבנתי. עכשיו רציתי להגיד לכם איזה הפתעות לפעמים אמא קונה לכם, שהיא באה לקחת אתכם מהגן, לפעמים מביאה הפתעות. אז היא הביאה לי פעם אחת. אז היא הביאה פעם אחת. רגע, אביתר התחיל להגיד משהו. מה הביאה לך? זוגות נעליים. שתי זוגות נעליים? אוקיי. כן, מה את התחלת להגיד על מוג? לפעמים היא קונה פיצה וכאלה. פיצה? אוקיי. לי קנתה ביצת קינדר. ביצת קינדר? אוקיי, יש לי עוד שאלה. איזה משחק אתם הכי אוהבים לשחק ביחד עם אמא בהצבעה? כן, דניאל. פירת הטאק. אוקיי, אביתר? אני הכי אוהב לשחק עם אמא את המשחק הגדול. איזה משחק? גדול, בקופסה גדולה. איזה משחק? אני רוצה קולנוע. כן, אלמוג, איזה משחק את? את המשחק... טאקי, אבא, טאקי. טאקי, אביתר אוהב. של... נו. של הכלבים, אמא. עם הכלבים והרצועות שלהם. הכלבים והרצועות, משחק טוב. אוקיי, יש לי עוד כמה שאלות, אתם מוכנים? כן. אוקיי, שאלה נוספת. כשאימא בוחרת לכם בגדים למחר, בלי לשאול אתכם, אז אתם מסכימים למה שהיא בחרה או שאתם רוצים להחליף? דניאל, אתה תגיד. מסכים למה. אתה מסכים למה שהיא בחרה? אביתר? אני מסכים רק אם זה לא לוחץ. אם זה לא לוחץ. אלמוג, אם אמא בוחרת לבד את הבגדים בלי לשאול אותך, בדרך כלל את מסכימה או שאת לא מסכימה? אם הבגדים שאני אוהבת, אז כן, אם לא, אז לא. אוקיי, רוב הזמן את אוהבת את מה שהיא בוחרת או לא? או שאת רוב רוצה... רוב הזמן אני בוחרת. רוב הזמן את רוצה להחליף? טוב. רוב הזמן אני בוחרת איתה. אוקיי, יש לי עוד שאלה. יש לי עוד שאלה, והשאלה הפעם היא שאלה מאוד מאוד מיוחדת. אתם מקשיבים? כן. אתם יודעים מה זה תכונה? לא. תכונה, נגיד, שאומרים על מישהו שהוא טוב לב, או שאומרים על מישהו שהוא חכם, או שאומרים על מישהו שהוא יפה. אז איזה תכונה של אמא אתם הכי אוהבים? יש למישהו רעיון? כן, אלמוג. שהיא מאוד יפה. שהיא מאוד יפה, נכון. מה את... תכונה. כן, איזה תכונה, אביתר? שהיא מאוד גדולה. אוקיי, ואתה, דניאל? היא טובה לב. טובת לב, אוקיי. אלמוג, יש לי עוד שאלה מיוחדת בשבילך. יש דברים שהיית רוצה שאמא תשתפר,
שמשהו שהיא לא תמיד עושה בסדר? כן. אז תעמדי בלי לזוז ותסבירי. מה היית רוצה שאמא תשתפר? בבגדים? מה זה אומר תשתפר בבגדים? אם את לא מסתכלת עליי, אני לא שומע. שתבחור בגדים שאני אוהב. היא בוחרת הרבה בגדים שאת לא אוהבת, אז היא צריכה להשתפר? אוקיי, דניאל, מה אתה חושב? יש משהו שאמא צריכה להשתפר? לא. לא? הכל היא משתפרת. הכל היא משתפרה כבר? היא לא צריכה להשתפר בכלום? אוקיי. אביתר, יש משהו שאתה חושב שאמא צריכה להשתפר בו? כן. מה? במספרים, הבנתי. יש לי עוד שאלה, אלמוג, אבל אם את לא רוצה להשתתף, את לא חייבת. רק אם את רוצה, אז לעמוד יפה. אוקיי, אתם שומעים את השאלה שיש לי עכשיו? בדרך כלל, שאמא באה לאסוף אתכם מהצהרון, היא באה מהראשונים או מהאחרונים? מהראשונים. ראשונים? אוקיי, אני רק אמרתי כבר, אלמוג, שאם את רוצה להשתתף צריך לעמוד במקום. אם יש חולים, אז הם הראשונים, ואם אין חולים, אז דיילה. אוקיי, דניאל, מה אתה רוצה להגיד? תלוי הזמנים. אם היא בזמן תבוא אליי מוקדם, אז היא תיקח אותי ראשונה. אם היא תבוא אליי מאוחר, אוקיי. אז היא תיקח אותי מאוחר. יש לי עוד שאלה, אתם שומעים? רגע, בוא נגיד. כן, מה בא לך להגיד? ביום האחרון שהיינו בצהרון, אז היא לקחה אותנו 50. רק יום אחד היא לקחה אותנו גם כשהלכנו לדרקונים. אוקיי, יש לי עוד שאלות. איזה מתנה כל אחד מכם הכי היה רוצה שאמא תקנה לו? בהצבעה. אני... כן, אביתר. בית גדול? למה? הבית שלנו לא גדול מספיק בשבילך, אביתר? צריכים בית ענק, בגודל שכמו הזה. כמו הזה? טוב, אז אמא אולי תקנה לך בית גדול יותר. כן, אלמוג, מה היית רוצה? שתקנה לי פינת איפור. כן. עם לק ואיפור. פינת איפור עם לק ואיפור. מה איתך, דניאל? מה היית רוצה שאמא תקנה לך? נראה לי כיסוי יוצא לפון, כי הכיסוי שלי גם כיסוי פלאפון. פשוט אני רואה לאחרים שיש להם כיסוי כאלה יותר יפים, נצנצים או איזה משהו. היית רוצה כיסוי עם נצנצים? אוקיי, אז גם אני רוצה כיסוי עם נצנצים. יש לי עוד שאלה, אלמוג, אני אמרתי אם את רוצה להשתתף את צריכה לעמוד במקום. מה אתם הייתם הכי חושבים שאמא הייתה רוצה שאנחנו ניתן לה מתנה? מי רוצה להגיד? אני לא אגיד לה את זה, אבל מה קנית לה מתנה? מה קניתי לה מתנה? קניתי לה כל מיני חולצות, וקניתי לה גם עגילים. וקניתי לה גם סבון מיוחד, שיעשה לה ריח טוב. וגם דניאל יודע מה עוד? אני הייתי רוצה להביא לאמא שרשרת מזהב אמיתי. שרשרת מזהב אמיתי זה מה שהיית חושב שהיא תשמח לקבל? אני חושב שהיא תשמח לקבל אוטו חדש. וואו, אני רוצה שכבר יעשו לחורים, בא לי עצים תגיד. אוטו חדש חשבת, אביתר? כן. אתה בוחר מתנות די גדולות, בית גדול, אוטו חדש. מה עם איזה מתנה קטנה? חשבת אולי מתנה גם קטנה? הבנתי. מה? אברסט? כן, זה מיחידת חילוץ. אברסט מיחידת חילוץ היא אוהבת? אוקיי, רציתי לשאול אביתר עוד שאלה, והשאלה הזאת זה מה אמא הכי אוהבת לאכול, אתם יודעים? אני יודע. מה? אני
את האוכל שלך. את האוכל שלי? אבל כשהיא מכינה לכם ארוחת צהריים, לפעמים היא גם... לפעמים היא גם הולכת, היא גם אוכלת איתכם לפעמים? כן. אז מה היא... כל הימים חוץ מיום החמישי. מה היא אוהבת לאכול איתכם שהיא מכינה? פסטה עם רוטב או בלי רוטב? יום שישי מכינה איזה פסטה. מה אמרת על מוג? לא שמעתי. היא לא אוכלת אלמוג. אוקיי. אוקיי, ויש לי עוד שאלה, מעניינת מאוד. אם אנחנו לא בבית, אז נניח עכשיו אנחנו לא בבית, מה אמא הכי אוהבת לעשות שאנחנו לא בבית? לטייל. לטוס היא הכי אוהבת? לנקות את הבית וללכת לסבתא. זה מה שהיא הכי אוהבת, דניאל, לנקות את הבית? וגם ואחרי זה ללכת לסבתא. הבנתי. טוב, יש עוד משהו אחרון שהייתם רוצים לאחל לאמא? כן, אביתר, דבר. מזל טוב ומועד שפח והרבה יותר הרבה בריאות ושעתיד גדולה. אוקיי, דניאל, יש לך משהו אחרון שהיית רוצה להגיד? שתהיה גדולה. אלמוג, יש משהו אחרון שהיית רוצה להגיד? עד 120 שנה. עד 120 שנה. אוקיי, תודה רבה לכם על כל המידע. מזל טוב לאמא. ביי ביי.